בסרטון קצר זה נכיר כלי בשם סונו שמאפשר לכם יצירה של מוזיקה, של שירים. תחילה, אפתח את דפדפן הכרום ואתחבר לחשבון הגוגל שלי. לאחר מכן, אכתוב בתיבת החיפוש סונו. תוכלו לכתוב גם סונו AI. אכנס אל הקישור הראשון. בתוך האתר סונו אלחץ על Make a Song. כדי ליצור את השיר, לחצו בצד שמאל תחתון על Sign Up והירשמו עם חשבון הגוגל שלכם. לחצו על סמליל גוגל, סמנו את המייל שאיתו אתם רוצים להתחבר, לחצו על המשך, וכעת תוכלו ליצור את השירים. כדי ליצור שיר, אלחץ בצד שמאל על Create. ישנן שתי דרכים ליצור את השיר. אפשרות הראשונה היא להשתמש בכלי הבינה המלאכותית שנמצאים בסונו, שמאפשרים גם את יצירת הטקסט של השיר. אז אכתוב כאן כרגע בדיסקריפשן רק את הנושא. אני רוצה למשל שיר לפורים. אלחץ על Create ואמתין ליצירת השיר. עד שהשיר יהיה מוכן, נעבור לשיטה השנייה. כדי לעבוד בשיטה השנייה, נדליק למעלה את המתג Custom Mode. כעת נוכל להדביק פה את המילים של השיר, לבחור את הסגנון, כלומר את הז'אנר של השיר, ולתת לשיר שלנו כותרת. שימו לב שאפשר גם לבחור כמובן מילים רנדומליות וסגנון רנדומלי, אבל אני רוצה לקחת חלק בכתיבת השיר. לכן אעבור לדוגמה לקלוד, ואבקש ממנו לכתוב עבורי שיר למסיבת פורים. לצורך כך נכנסתי לג'מיני וכתבתי לו צור שיר שמורכב מארבעה בתים בפזמון שעוסק במסיבת פורים לתלמידים בבית הספר. נושא מסיבת הפורים הוא הרע מערב הפרוע, כתוב שיר שמתאים לתלמידי כיתה ד'. ביקשתי גם שיהיה בסגנון של נעמי שמר וישמור על חריזה, ולחצתי על שלח. אעתיק כעת את השיר ואחזור לסונו. בסונו אדביק את השיר. כדי להגדיר את הסגנון של השיר, אתייעץ עם הבינה המלאכותית מה הסגנון המתאים. מהו הסגנון המתאים לשיר זה? אז הוא הציע שזה יהיה מסוג Children's Song, אעתיק את זה ואדביק בסונו, לאחר מכן אתן לו שם ואלחץ על Create. כעת אקבל שני שירים. בצד ימין תוכלו לראות את התמונה שהוא יצר לכם עבור השיר, את שם השיר, הסוג שלו, הז'אנר, מתי הוא נוצר. בלחיצה על Remix הוא יעשה גרסה חדשה לשיר הזה שמבוססת על הגרסה הקיימת. בלחיצה על Copy Song Link תוכלו להעתיק את הקישור כדי לשלוח אותו למישהו אחר. בלחיצה על כפתור 3 הנקודות תוכלו לחוץ על Continue From This Song ולחץ פה על Continue. כעת הוא ייצור שיר שהוא ההמשך של השיר הזה. אלחץ על 3 הנקודות, Rename, אוכל לשנות את שם השיר, Add to Playlist, אם ירצה ליצור לעצמי רשימת השמעה, לדוגמה שירי חגים, ואפשרות נוספת היא להפוך את השיר הזה לפאבליק, וגם ללחוץ על Download. אלחץ על Download, ואבחר האם אני רוצה להוריד אותו אך ורק כקובץ MP3, או ארצה להוריד אותו כווידאו. אם תוריד אותו כווידאו, הוא ירד ביחד עם התמונה, ותוכלו לשלב אותו לדוגמה ביוטיוב. נמתין ליצירת שני השירים הנוספים שיצרנו, אחד באמצעות Remix, ואחד באמצעות Continue From This Song. פה ניקח שיר פורים קיים ומוכר. לדוגמה, ניקח את אני פורים, נעתיק את הטקסט, נעבור לסונו, נדביק את הטקסט בחלק העליון, נבחר במקום Children's Song, אולי אני רוצה מוזיקת ג'אז. Jazz Music, ואלחץ על Continue. כעת הוא ייצור לי שיר לפורים לפי המילים של אני פורים, אבל במוזיקת ג'אז. שימו לב שכאשר אתם יוצרים שירים בעברית, מומלץ מאוד לנקד את הטקסט. כמובן שתוכלו להעתיק אותו, להשתמש בנקדן אוטומטי, להיכנס אל האתר, להדביק את הטקסט הלא מנוקד, ללחוץ על החל ניקוד, ולהעתיק את הטקסט המנוקד. לאחר שיהיה לכם הטקסט המנוקד, עברו לסונו, הדביקו את הטקסט המנוקד, ביחו את סגנון המוזיקה הרצוי, תנו לקובץ שלכם שם ולחצו על Create. אז קיבלנו כאן שני שירים שכולכם מכירים, אני פורים, אבל בסגנון חדש ואחר. כל השירים שתיצרו ישמרו תמיד באזור הזה של ה-Library ותוכלו תמיד לחזור אל השירים שלכם. כדי ליצור פלייליסט, עברו בצד שמאל ל-Library, עברו למעלה ל-Playlist, לחצו על Create Playlist, כעת תנו לפלייליסט שלכם שם, לדוגמה שירי חגים, ולחצו על Save. כעת תוכלו ללחוץ בצד שמאל על Create,
למצוא את השיר שיצרתם ולהכניס אותו אל הפלייליסט. לחצו על שלוש הנקודות שליד השיר, לחצו על Add to Playlist, סמנו את הפלייליסט שאליו אתם רוצים להוסיף את השיר שלכם, וכעת יהיה לכם קל יותר למצוא אותו, Library, Playlist, לחצו על הפלייליסט, ושם נמצא השיר או השירים שכולם קשורים לדוגמה לחגים.